המפל הפחות מוכר בדרום איסלנד. הוא נחשב לפנינה נסתרת יחסית למפלים העמוסים יותר בדרום, כמו סליאלנדספוס וסקוגפוס, ודורש סטייה קלה מהכביש הראשי, ולכן לרוב שקט ונעים כאן יותר. בבוקר יצאנו לטייל למפל גלוגפוס, בזריחה. גלוגה באיסלנדית זה חלון, פוס כמובן זה מפל חלון. המפל חצב חורים ומנהרות בתוך הסלע הרך, כך שהמים נראים כאילו הם נופלים דרך חלונות או קשתות סלע טבעיות לפני שהם צומחים למטה. שמאוד מאוד נחמד כאן, שחוץ מזה שהמפל זורם דרך נקיק מאוד מאוד יפה, זה שמכאן בנקודה אחת אפשר גם לראות את איי ווסטמן ברקיע בערך 50 קילומטר מכאן, וגם אפשר, אם מסתכלים מזרחה, לראות את הר הגעש אי-1 ליוטות, שהתפרס ב-2010, וההתפרצות ההרסנית של שביתת התעופה העולמית. והכי חשוב, זהירות לא להחליק.